אני חי ועובד כמו כולם, ורואה אותי וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. לא מבין מה קורה וחושב, מי שומע את מה שבלב, ורואה אותי וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ורואה אותי וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה. ואם רק נסתכל, אם לא ניבהל, ונראה לעולם שביחד כולם, אז יחד אין ללכת, יחד אין ללכת, יחד אל האור. יחד זה הזמן שיחד ואיתך ביחד
רבה לכם. יאללה, נשאר, אה? תודה.